גורמים בכירים בממשל טראמפ טוענים בסוף השבוע כי ארצות הברית תכריז על הכותל המערבי כחלק מישראל. לירן טל, אתה עם הפרטים. קודם כל, הישג עצום לישראל בזירה המדינית הבינלאומית, אם כי לא היה ספק שבכל הסכם שלום עתידי, הכותל המערבי הוא חלק בלתי נפרד מירושלים, בירת ישראל, אבל ההצהרה כהצהרה, כמו ההצהרה של טראמפ לפני שבועיים, חשובה מעין כמותה. עם זאת, יש גם קולות צורמים. ומה הם? סגן הנשיא פנס מגיע לביקור ביום חמישי, ודווקא את הביקור שלו בכותל המערבי הוא מגדיר פרטי, כלומר ראש הממשלה או אישים מהדרג המדיני לא התלוו לביקור הזה, גם כנראה לא מצלמות, כמו שעשו מנהיגים בעבר, כולל טראמפ, וזה אולי קצת צורם. אבל בהקשר הזה, ליטל, ההצהרה של טראמפ גוררת רעשי משנה משני הכיוונים. נתחיל מהצד הישראלי, ניסיונות עצומים, גם של ראש הממשלה נתניהו, אבל לא רק, לצרף מדינות נוספות שיכירו בירושלים כבירת ישראל, למשל מדינות באפריקה שביחסים טובים עם ישראל. והיום יושב ראש הכנסת אדלשטיין שולח מכתב ל-31 יושבי ראש של פרלמנטים ברחבי העולם, והוא קורא להם להכריז על ירושלים כבירת ישראל. הוא אומר, זו הייתה בירתנו מ-1948, מאז שהוקמה המדינה, אין שום סיבה שלא תלכו בעקבותיו של טראמפ. וביום שלישי מועצת הביטחון של האום, אני עובר לצד השני עכשיו, תדון ביוזמה של המצרים לא להכיר בהצהרה של טראמפ בגלל בעיות חוקיות כביכול בהצהרה הזו שקשורות לירושלים כבירת ישראל. כן. ככל הנראה ההצעה הזו לא תעבור את מועצת הביטחון בגלל וטו של ארצות הברית, אבל בכל מקרה היא מוסיפה עוד אי נוחות בירושלים. יש תזוזות בעניין הזה, אתה כמובן תמשיך ותעדכן אותנו בביקורו של מייק פנס.